תעזור לנו להבין את דברך, להבין אותך, ובכל דבר, אבא, תן לנו התגלות והדרכת הרוח בשם ישוע, וגם מה זאת אומרת בשבילנו. אמן. אמן. אני חושב, אולי אני טועה, שיש שתי דברים שבאמת מאוד קשה לנו להבין. אחת זה איך אלוהים יכול לסלוח כל חוטאים. איך אפשר לסלוח אנשים רעים? איך אלוהים יכול לסלוח? ולפעמים אנחנו רוצים להעניש את האיש הזה או אישה, לא לסלוח, אבל אלוהים רב לסלוח, אוקיי? סולח. ואת התחייה, את הסליבה, זה כל הסיפור על אלוהים סולח, זה מושיע וגואל. אבל דבר שני שקשה לנו להבין, למה אלוהים מעניש את האנשים? למה יש עונש? וסיפור של גיהנום זה קשה, והרבה פעמים בקהילות אנחנו לא מדברים על זה, לא רוצים לדבר עם אנשים על גיהנום, אנחנו לא רוצים, בוא נדבר על האהבה של אלוהים. לא, זה לא שיחה עכשיו, זה לא, אוקיי, בוא נדבר על אהבה. אלוהים, אהבה. קל לדבר על אהבה. קשה לדבר על עונש, על גיהנום. ואת השאלה שאנחנו דיברנו על זה לפני שבוע, או לא לפני שבוע, לפני שבועיים, למה אלוהים אמר לאברהם מה הוא היה לעשות, שהוא יעניש את סדום, או למה הוא בא לראות את העומק של החטא שלהם. ואחרי המעשר, אחת באה אליי ואמרה, זה כל בגלל לוט, של משהו, הייעוד של סדום מאוד חשוב לאברהם בגלל לוט, קרוב משפחה שלו, ואני מסכים, זה נכון, וזה גם נכון של אברהם הפקיע, ואי אפשר לחשוב שהוא לא חשב על לוט, אבל אני עדיין טוען הייתה עוד סיבה למה אלוהים רוצה של אברהם להבין מה הוא היה עומד לעשות ולמה הוא בא להעניש את סדום. כמו אברהם, תהיה ברכה לכל העולם. הוא איש מבורך. הוא גם ילמד את הילדים שלו להקשיב לאלוהים. הוא איש מאוד חשוב. ממנו אלוהים היה לעשות עם. ואפשר להגיד, טוב של אברהם הבין את הברכות של אלוהים, שיכול להגיד, אלוהים פה לברך. אבל זה גם מעניין של לפני עיניים של אברהם הוא ראה את העונש שנפל על העיר הזו, גם איפה לוט נמצא, אבל למה הוא ראה את העונש? היום דיברנו על תחייה, סליבה ותחייה. אלוהים סולח, אלוהים משחרר, אלוהים
מושיע ונביא תקווה לאנשים, אפילו חוטאים. אבל אנחנו לא 100% מבין את אלוהים אם אנחנו לא יודעים שאלוהים גם שופט וגם נגד חטא. וזה כתוב פה, שדני קרא, ויבואו שני המלאכים בדרך לסדום, סדומה, בערב ולוט ישב בשער, למה הוא בא? הם הגיעו לבדוק, אפשר להגיד, זה קשה בשבילנו להבין למה הם היו צריכים לבדוק את העומק של החטא. הם לא ידעו? הם ידעו. אבל אולי בשבילנו הם באו להצדיק, לראות להם את הצדק, וגם ללוט אולי. לראות להם את הצדק, למה אלוהים היה צדיק? לאנוש. אוקיי, להעניש. להביא עונש. אוקיי. אבל מה החטא של סדום? אוקיי, בוא נקרא עוד פעם. ויבואו שני המלאכים, סדומה, בערב, ולוט ישב בשער סדום. אוקיי, מה זה חשוב לדעת שהוא ישב בשער? מה שאני קראתי, זה אומר שלוט לא היה סתם תושב בסדום. הוא היה חלק אפשר להגיד ועד או מוצא העיר, מישהו חשוב, זקן בעיר, הוא ישב במקום אולי משמעותי, נראה לי. אז הוא ישב בחוץ, אבל אנחנו נראה את התמונה של לוט פה. שלוט נמצא בעיר רעה. ואיגרת שנייה לפטרוס כיפה אמר שהוא היה איש צדיק. ואנחנו גם נראה איך הוא היה צדיק ואיך הוא לא היה צדיק. בוא נראה קצת. בשער סדום וירא לוט ויקם לקראתם וישתחו, הוא נפל על הפנים שלו, אלפיים ארצה, ואומר, הנה נא אדוני, סורו נא אל בית עבדכם, הבית שלכם, ולינו רחצו רגליכם, והשכמתם, והלכתם בדרככם. אוקיי, אתם תלכו לדרך שלכם ויאמרו כי ברחוב, לא כי ברחוב נבין. כלומר, לוט הכיר את העיר שלו, הוא הכיר את האנשים הרעים שם, והוא לא רצה שהם יהיו בחוץ. אבל המלאכים הגיעו לא לטייל בעיר, לא לבלות בבית של לוט, הם באו לבדוק את החטא. אבל הם אמרו בפסוק 3, אוקיי, והם אמרו לא, אנחנו רוצים נלין ברחוב. ולוט שאהב את העיר, אהב את סדום, וגם שנא את סדום. הבין שזה לא בסדר שהם יהיו בחוץ. למה? מה החטא? מה החטא של סדום? אמיר? היו הרבה הומואים, לא אהבו נשים, אהבו גברים. אז עכשיו אמרו ללוט, רצו להציל אותו, צא כי אנחנו משמידים, זורקים אש. ואמרו לו, תצא מהר כי אנחנו משמידים את העיר. אז לפני זה... אוקיי, זה לא השאלה. השאלה, למה, מה החטא של סדום? זה היה באמת חטא מיני. אוקיי, בוא נמשיך. אוקיי. ויקצור מאוד ויסורו עליו ויבוא אל בית שלו ויעש
הוא עושה להם משתה, חגיגה, אוכל, מצות, והם אכלו. האבותיהם, כשהם הלכו בפסוק 4, הם הלכו לישון, אנשים בחוץ. אמרו, תביא את האלה, אנשים בחוץ, אנחנו רוצים לעשות משהו איתם, תביא אותם בחוץ. והעיר אנשי סדום נסבו על הבית מנהר ועד דק, כל העיר אפשר להגיד, לא כל העיר, אבל הרבה. ותם, ויקראו אל לוט, ויאמרו לו, איפה האנשים אשר באו עליך הלילה? הוציא אותם עלינו ונדע אותם. אנחנו רוצים לעשות חטא איתם. ויצא אליהם לוט, הוא פתח את הדלת וסגר אחריו, ואמר, אל נא אחי. הוא לא אמר, אחים, חברים שלי, אנחנו תושבים, אני אח שלכם. אל תעשה משהו רע. והנה נא לי שתי בנות. אוקיי, עכשיו אנחנו... אוקיי, כשאני קראתי על זה, היו אנשים, היו סופרים של... רוצה להגיד משהו, הוא לא ברצינות, רוצים לזרוק את הבנות בחוץ. הוא רק אומר את זה. תיקח את בנות שלי, או תיקח זה, אבל אני לא 100% בטוח. למה? אברהם לא עשה את זה עם אשתו פעמיים. אז נראה לי משהו לא היה בסדר פה. אוקיי, דבר אחד. זה היה לא בסדר בשביל איש בימים אלה לתת את האורחים שלו בחוץ. אז הוא החליט לא לעשות משהו רע עם האורחים שלי, זה אסור. אבל בנות, אבל בצד שני, בגלל הם היו מרוסים, engaged, אז היה אסור לאנשים בעיר להתעסק איתם. אז זה נכון. אבל אני לא מצדיק את לוט. אני לא מצדיק את מה אברהם עשה. שהוא אמר לשרה לשקר פעמיים. להוציא את עצמו. נראה לי שמשהו לא היה מסודר בין גברים ונשים. זה מה שאני חושב. אז לא ידעו איש את הציע נא, אוקיי. הנה נא לי שתי בנות, אשר לא ידעו איש. הוציאם נא את הן עליכם ועשו להם כתוב ביניכם. רק לאנשים האלה, רק אורחים שלי, לא לגעת. כי על כן באו בצל, הם בבית שלי. והם גם, אוקיי, ואת האנשים בחוץ אמר, במילים שלי, מי האיש הזה? הוא גר, הוא אפילו לא ותיק פה. והוא שופט אותנו? מה היה החטא שלהם? למה זה מתאים להיום? כי זה מה שקורה גם היום. אוקיי, ובוא נגיד, מה כתוב בתנ"ך שלנו? דני, תקרא. ועץ זכר לא תשכב משכבי אישה, תועבה הוא. אל תטמאו בכל אלה, כי בכל אלה נטמאו הגויים אשר אני משלח מפניכם.
ואיש אשר ישכב את זכר. ויקרא. ויקרא. ואיש אשר ישכב את זכר משכבי אישה, תועבה עשו שניהם, מות ימותו דמיהם בם. ואומר לכם, אתם תרשו את אדמתם, ואני אתננה לכם לרשת אותה, ארץ זבת חלב ודבש. אני יהובה אליכם, אשר הבדלתי אתכם מן העמים. אוקיי. החטא היה נמצא במקום. אפילו זה 400 שנה אחרי. אבל החטא היה בכנען, בין הכנענית וגם אנשים תושבי כנען, ישראל. ואלוהים אמר למשה להגיד להם לא לעשות משהו הגויים עושה. ופה, מה החטא? שזה כתוב בי"ח, החטא של סדום עלה עלינו, נשמע, זה קרה לנו, זה צח עלינו. מה היה החטא? אוקיי, בסדר. החטא הזה, ואולי עוד חטאים, אבל דווקא החטא מיני בין גבר לאישה. אוקיי, אז היום לצערי גם הממשלה שלנו, גם המדינה שלנו, גם הרבה אנשים אומרים, אנחנו גאים שאנחנו ביד הגאים. גאים בגלל אנחנו ביד הגאים. אוקיי. איך אנחנו נתייחס בצורה נכונה לאנשים כאלה? קשה. קשה. מצד אחד, אלוהים קורא לנו לאהוב. נכון. הוא קורא לנו לאהוב. אבל מצד שני, אנחנו חייבים לדעת מה זה חטא ומה זה לא חטא. וזה חטא. וזה חטא של סדום. אפילו יש מילה באנגלית, סדומייט. זה מגיע מהמקום. אז זה חטא? כן. זה חטא שהיה במקום, בכנען, בין הכנעניים, והאלוהים אמר למשה לכתוב נגד. למה? זה לא היה, בטוח שזה לא היה בין היהודים במצרים. אני חושב, בטוח על שום דבר, ואני לא חושב. אבל זה היה בעולם בימים אלה, וזה נמצא בעולם שלנו היום. איך אפשר להיות קדוש, אבל זה מחמים, אהבה. זה האתגר שלנו. אנחנו לא פה להיות שופטים. אפשר להגיד, שופטים, הדבר שופט אותם, אנחנו לא צריכים לשפוט. אוקיי, עוד פעם. טוב שאתם נכנסים בשיחה, בניהול, זה טוב. זה טוב, אבל זה בעיה שלנו היום. זה בעיה שלנו, דווקא שהעולם אומר, החטא זה לא להיות מה שקורה פה, החטא זה לשפוט אנשים כאלה, לא מקבלים אותם. אתה בחטא, שאתה שופט אותם, אבל הדבר אלוהים שופט אותם. אבל אנחנו פה להוציא את התשובה. ישוע נצלב עבור כל החטאים, גם החטא הזה. ולהגיד שזה לא חטא? בטח שזה חטא. אוקיי, אם אני שואל, אוקיי, עוד פעם. שאלה רטורית. לענות בשקט. אוקיי. אבל אני חושב
מוקדם בהיסטוריה, היהודי הראשון אפשר להגיד, ראה את העונש של אלוהים על עיר שהיה תקועים בחטא. ומה עם לוט? לוט היה דוגמה שמישהו בין אלוהים ובין העולם. בצד אחד, הוא בחר במקום הזה. יכול להיות שהוא הרוויח, יכול להיות שהוא יהיה עשיר. נראה לי שהוא נהנה מהמקום. ואנחנו יודעים שהמלאכים לא נתן אפילו לוט לזרוק את הבנות בחוץ. הם סגרו את הדלת, הם שלחו איזה דרך לצד עיוור שהם לא יכולים לראות, הם לא יכולים להגיע לדלת. אז הוא אמר, מחר, לך מפה, תדבר עם הבעלים, בוא נגיד, engaged, חתנים של הבנות. אלוהים שופט את המקום, משמיד את סדום. לכו איתנו. והם צחקו עליו. למה הם צחקו עליו? בגלל הוא לא היה דוגמה טובה, אולי, בגלל לא היה דוגמה טובה, דבר. הוא לא עמד בשביל דברים צדיקים, הוא היה כזה פרווה, כזה בין חטא ובין אלוהים. הם לא הקשיבו לו. אז בוא שנייה. אוקיי, שנייה. טובי, תסדר לי. אוקיי. אוקיי. ויצא לוט וידבר על חתניו ולקחי, אבל הם לא הצליחו, לא דיברו איתו. וכמו השחר עלה, יציעו מלאכים בלוט, לומר, קום, קח את אשתך ואת שתי בנותיכם, ונמצאות הן, תספר באון העיר. מה כתוב בפסוק 16? דני, מה כתוב פה? מה המילה פה? ויתמהמה. מה? ויתמהמה ויחזיקו אנשים בידו. אוקיי, אז הוא, אפשר להגיד, היסס, נכון? הוא לא היה, וואו. לא ממהר. היה התלבטות. למה? הוא לא רוצה לצאת מהסתום. אוקיי, אולי לפעמים אנחנו נמצאים פה. אנחנו רוצים מלכות השמיים, אבל אנחנו לא מוכנים לצאת מהעולם. ואנחנו רוצים להמשיך. זה באמת מתארת לוט. אבל מלאכים רחמו על לוט. הם החזיקו אותו, דחף אותו בחוץ, ואמר, לכו, אנחנו נשמיד את העיר, לכו. הוא
ואני אפסיק פה, אבל אני רוצה לדבר על מה פטרוס חיפה אמר על לוט. כן, תקרא. והציל את לוט והצדיק אשר נתקע נפשו בגלל ההתנהגות הרשעים שטופי זימה, כי הצדיק הזה אשר בשבטו בקרבם ראה ושמע את הנעשה. יום יום התענה בנפשו הישרה על מעשה רשעתם. אכן יודע יהובה להציל את חסדיו מניסיון, ועם זאת לחשוך הרשעים ליום הדין כדי להענישם. אוקיי, ופה זה כתוב בראשית י"ט שאלוהים הושיע את לוט בגלל אברהם. אז נראה לי שאלוהים קרא ללוט צדיק, נכון? כן. בגלל בהפקעה של אברהם הוא אמר, אתה תשפוט, תעניש את העיר אם יש 10 צדיקים. הוא לא מצא 10 צדיקים, אבל נראה לי שבעיניים של אלוהים לוט היה צדיק. איך הוא היה צדיק? כמו שאנחנו צדיקים בעיני אלוהים. אוקיי. לא כי אנחנו משהו, אלא כי אנחנו. אוקיי. אז בגלל היחס שלנו עם אלוהים, בגלל הוא היה שייך לאלוהים. אבל הסיפור של לוט זה מעניין, בגלל זה כתוב שהחטא הפריע את הנפש הצדיק שלו. נכון. הפריע לו. אבל מצד שני הוא בחר להיות במקום הזה. הוא לא חכה במהרה רוצה לצאת מכאן. אז אלוהים בכוח ריחם עליו. למה? אני חושב בגלל התפילות של אברהם. אברהם הפקיע. אז הוא הושיע את האיש שהיה חצי צדיק וחצי רע לדעתי, אבל הוא היה, בוא נגיד, בהתלבטות, בפרש רע, בין טוב ובין רע. אוקיי, ואנחנו גם יודעים אשתו, ואומרים שאולי היא ניסה לגזור לסדום. אז היא הסתכלה בכיוון סדום, ויכול להיות שהיא גם התחילה ללכת לסדום, לגזור. אז מה זה בשבילנו ללמוד? ולמה אני חושב זה טוב, חשוב בשבילנו כעם? כשאני רוצה לדבר עם אנשים, אני רוצה להגיד לאנשים, אלוהים אוהב אותך. אבל אהבה זה גם אומרת שהוא מוכן לסלוח את החטאים. אבל אם אנחנו לא מוכנים לבדות על החטאים, איך הוא יכול לסלוח? אם אנחנו לא מוכנים להאמין בישוע, זאת אומרת שאנחנו נפעלנו והוא לא, איך אפשר לקבל סליחה? אז אלוהים אוהב אותנו. הוא שלח את הבן שלו
אלוהים אוהב את אברהם. אז הוא לימד אותו שאלוהים גם אל הוא שמברך וגם שמעניש את חטא באיזה שלב. ואנחנו לא יכולים להיות מאמינים חזקים אם אנחנו רק מבינים ומכריזים אלוהים הוא אהבה. כן, אלוהים הוא אהבה, אבל גם קדוש. קדוש וגם שופט, ואי אפשר לשחק איתו, ואי אפשר להגיד הללויה, אני נושע, אני לא צריך לדאוג לחטא. זה לא נכון. זה יכול להרוס את היחסים עם אלוהים. אני לא ממליץ להיות בפחד, אבל אני ממליץ להיות ביראת האדון. שאנחנו נמצאים בידיים של איש קדוש, אל קדוש. אל קדוש. ולנו, וזה לא לקום כל בוקר ולהגיד, הללויה, אלוהים נתן לי חיים שאני יכול רק לענות מהחיים שלי. זה לא תנ"ך. אלוהים נתן לנו חיים, ואת הדבר הכי טוב שאפשר לעשות זה לתת את חיינו עליו ולהגיד תודה לאל. אני קמתי עוד יום לשרת אותך. בגלל השמחה שלי נמצאת בך. הוא נותן לנו לענות. ברור. הוא נותן לנו ברכות, הוא מברך אותנו. אבל כשאנחנו לומדים את הסיפור, לומדים שחטא זה חטא. חטא זה חטא. ואיזה חטא אלוהים יעניש. ולמה זה חשוב לנו היום? בגלל החטא הזה של סדום זה כבר לא חטא. ואנחנו חייבים לדעת איך לאהוב את האנשים ואיך לעמוד שחטא זה חטא. יש עוד חטאים. עוד חטאים. אבל אלוהים מברך אותנו ועוזר לנו להיות אנשים קדושים. אז ביום התחייה דיברנו על ההשמדה. איזה עיר, לא דיברנו על הכל, על ההוא. אבא, תעזור לנו להבין איך אתה סולח ואיך אתה מעניש. איך יש ברכות וישועה ויש גם עונש. תעזור לנו לא לחיות באשמה, אבל לחיות לפי דברך. תודה לך בשם ישוע. אמן.